כולם, אני חן מזרחי מכן במטבח, והפעם בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין מרק דלת לקובה. הרבה מכם שלחתם לי כל הזמן, נו מתי תכיני כבר, תראי לנו איך להכין מרק דלת של קובה, כי יש כאלה שדווקא לא אוהבים את המרק צלק, אז זה פה ממש מלחמת עולמות, אם אתם שייכים למחנה הקובה סלק, או אתם שייכים למחנה הקובה דלת, מה שבטוח, שני המרקים האלה טעימים מאוד, והמרק דלת הזה, הוא אקסטרה מיוחד ויש לו כמה סודות כדי להפוך אותו לממש ממש ממש טעים ואתם תכף תראו. אז בואו נתחיל מהמצרכים למרק. יש לי פה סלרי דלעת דלורית. דלורית זה משהו מיוחד במרק הזה, הדלורית מוסיפה אקסטרה מתיקות ומרקם שהוא קצת שונה, הוא שונה מהדלעת. המרקם של הדלורית הוא יותר כזה רך ונימוח, אז אני ממש ממש ממליצה להשתמש בדלורית. דווקא השילוב של הדלורית והדלעת זה מה שהופך את המרק הזה למנצח. הדלורית הזאת היא קצת גדולה, אז לא נראה לי שאני אשתמש בכולה. בצל, קצוץ, שום קטוש, לתבלינים יש לי פה פפריקה, קורקום, כמון, פלפל שחור, סוכר, מלח ורסק, וכמובן יש לי את הקובות שהן מחכות לי במקפיא, אני לא אראה שוב איך להכין קובה, יש לי סרטון נפלא ומאוד מאוד מאוד מפורט איך להכין קובה כמו שצריך, אתם מוזמנים, אני אצרף אותו בכישורים, אתם מוזמנים לראות אותו. עכשיו בוא נתחיל מאיך אני מקלפת את הדלת. אני אראה לכם את הדרך שאני הכי אוהבת לקלף דלת. אתם רואים, יש את השקעים. אני בדרך כלל, את הדלת אני לוקחת ואני חותכת לאורך השקע, ככה יהיה לי הרבה יותר קל לחתוך אותה אחר כך. עכשיו, אחרי שחתכתי, אני לוקחת קולפן. אני לא חותכת עם סכין את הקליפה, פשוט עם קולפן, זה הכי נוח. לוקחים את הדלת ומתחילים לקלף. אתם רואים? זה יוצא הקליפה וזה בסדר גמור לעשות את זה עם קולפן. טוב, קילפתי את הדלורית, את הדלת. עכשיו אני חותכת אותה לקוביות, קוביות בין קטנות לבינוניות. אני לא רוצה אותה ממש ממש גדולות, אני רוצה שזה יהיה קצת קוביות בגודל ביס, שיהיה כיף לקחת אותם במרק ולהכניס לפה. טוב, יש לי פה את הדלת, חתוכה לקוביות. עכשיו אני עוברת לדלורית, הדלורית בדיוק אותו דבר, קצת שונה, אבל אותו קונספט של קילוף. אני חותכת מורידה את הראש, מורידה את התחתית, כך שיהיה לי קל להעמיד. ועכשיו, את הדלורית, אני קודם חוצה אותה לחצי, בצורה כזאת, איפה שהצער, בחלק שהצער הופך לרחב, אני פשוט חוצה, ועכשיו עם קולפן, אותו דבר, אני לוקחת וקולפת את הקליפה של הדלורית. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, בגלל שחתכתי למטה, זה הרבה יותר קל, זה עומד, יותר קל לשלוט על הדלורית, שהיא לא תתגלגל. עכשיו אחרי שקילפתי, אני חוצה אותה לחצי, וצריך להוציא את כל הגרעינים שבפנים, אז פשוט עם כף אני לוקחת ומגרדת את הכל. טוב, הוצאתי את כל הבפנים. בצד הרחב יותר יש את הגרעינים, בצד היותר צר פשוט יש מלא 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 סיבים שהורדתי. עכשיו אני פשוט חותכת את זה לקוביות. שוב, אני לא נראה לי אשתמש בהכל, נראה לי נשתמש רק בשני אלה. אני חותכת לקוביות בצורה כזאת ולאורך. אוקיי, עכשיו נשאר לנו סלרי. אני פשוט לוקח את הסלרי עם העלים, אני קוצצת גם את העלים, קוצצת קטן, דק. אוקיי, אז יש לי פה את הדלת, את הדלורית והסלרי קצוצים. עכשיו אני מתחילה בלטגן את הבצל. לא אמרתי מקודם, אבל יש גם שמן, שמן כבר שמתי בסיר. אני מדליקה את האש, מתחילה לחמם את השמן. טוב, השמן כבר חם, אני מוסיפה את הבצל, וכמובן עם קצת מלח ומתגנת את הבצל 5-10 דקות עד שהוא מתחיל להזהיב. טוב, הבצל התאגן, עכשיו אני מוסיפה את השום הקטוש, נותנת לו טיגון של כמה שניות, זהירות לא לשרוף. עכשיו אני מוסיפה את כל התבלינים, את הפפריקה, את הקורקום,
פיפל שחור, כמון. מה יש לנו פה עוד? רגע, יש פה סוכר ומלח. כמה שניות פותחת את התבלינים בשמן. עכשיו אני מוסיפה את הרסק ואת הכל בעצם. מוסיפה רסק וכל הסלרי עם הדלעת והדלורית. אני מערבבת הכל ביחד ואני מוסיפה מים רותחים. ובעצם שהמים יכסו הכל ויגיעו דרך עד 3/4 מגובה הסיר. הבאתי את המרק לרתיחה על אש גבוהה. ברגע שזה רותח, אני מניחה לאש, אני פשוט שמה את הסיר על האש הכי נמוכה. ומכסה נותנת למרק להתבשל בערך 45 דקות שעה, עד שהכל ממש ממש רך, ואחרי שכל הדלעת והדלורית התרקחו ממש, אני אראה לכם מה אני עושה עם איתם, כדי שזה עוד יותר ישדרג את המרק הזה. טוב, המרק כמעט סיים בעצם את הבישול שלו, אפשר להכין אותו מראש, ואז ממש לפני שאתם מכניסים את הקובה, אז פשוט להביא אותו שוב לרתיחה. עכשיו, מה שאני עושה, אני קצת מניחה, אני עם הקף שהרבבתי את המרק, אני רוצה שהוא בעצם יהיה קצת יותר סמיך. אז מה שאני אוהבת לעשות זה פשוט להחזיק בצד אחד, בחצד אחד את הסיר, ועם הקף, עם הגב של הקף, אני לוקחת את הדלורית ואת הדלעת על הדופן של הסיר, ואני מועכת, אתם רואים, אני ממש מועכת קצת את הדלורית והדלעת על הדופן של הסיר, כדי שזה יהיה כזה חצי כזה מפורר כזה בתוך המרק, וחצי אני כזה משאירה שלם. אתם יכולים למעוך את הכל, אתם יכולים לא לעשות את זה בכלל. תעשו מה שנוח לכם, מה שאתם אוהבים, מה שאתם הכי אוהבים, אבל זה הסוד שלי במרק הזה, וזה כזה כיף לאכול את הפירורי דלורית והדלעת בתוך המרק. טוב, אתם רואים, המרק כבר סמיך ממש ממש, והוא עוד יותר יסמיך אחרי שאני אוסיף את הקובה. יש לי פה את הקובה הקפוא, הוצאתי אותו מהמקפיא. עכשיו, הכלל החשוב זה להוסיף את הקובה למרק שהוא ברתיחה, ברתיחה עדינה, לא ממש אגרסיבית, שלא יפרק את הקובה. ואני מוסיפה כל פעם קצת, כי כל פעם שאני מוסיפה קובה, שהוא במיוחד קפוא וקר, אז הוא מוריד את הטמפרטורה של המרק. אז כל פעם אני מוסיפה, אני צריכה לחכות שהמרק יחזור לרתיחה. כל פעם אני בדרך כלל מוסיפה איזה 5 בבת אחת, מחכה שהמרק יחזור לרתיחה, ואז ממשיכה להוסיף, ובידי פעם להרבב כשמוסיפים את הקובה, כדי שזה לא ידבק לתחתית של הסיר. והכי ממליצה זה להוסיף את הקובה חצי שעה, 40 דקות לפני שמתחילים לאכול. כי זה הכי כיף לאכול את זה ישר כשזה מסיים את הבישול. הנה, אתם רואים, זה כבר לא רותח, אני מחזירה את זה לרתיחה ואז מוסיפה עוד. טוב, הוספתי את הקובה האחרון. עכשיו אני מבשלת אותו ברתיחה עדינה, לא אגרסיבית מדי, כדי שזה לא יתפרק, ובידי פעם אני מערבבת. אני מבשלת עם מכסה חצי פתוח כזה, ושוב רתיחה עדינה, חצי שעה, 40 דקות אפשר לקחת אחד, לבדוק אם זה ממש רך, זה אומר שזה מוכן, וזה הכל, יש לכם אחלה של קובה שבעולם, וגם, לא אמרתי מקודם, סיר גדול, לא סיר קטן, אם הם יהיו צפופים מדי, הקובות, הם יתחככו אחד בשני ואז הם יתפרקו. אז לא סיר קטן, סיר גדול. טוב, הגענו לחלק הכי כיפי בסרטון, הקובה מוכן. חברים, אתם מוכנים? תראו איזה יפים! איזה יפים, איזה יפים, איזה יפים! יואו! איזה מרק מדהים! יאללה, בוא נשים לי פה כמה חמודים כאלה, תראו איך המרק קצת סמיך מזה שריסקנו קצת את הדלת, ורואים את השערות האלה, את הפירורי, קוראים לזה פירורי דלת ודלורית, ויאללה, יאללה, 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 בוא ניתם, בוא ניתם, ניקח לי מרק, ניקח לי כף, רגע, אני מניחה את זה פה שנייה, קח לי כף, נזיז את זה הצידה קצת, אני חושב שזה הולך להיות חם, אבל רגע, רגע, בואו, תראו את המרק קודם, אני רוצה שתראו את המרק, כמה הוא
כתום ויפה, ובטח, מה זה בטח? בטוח טעים, בוא נראה את הקובה. שימו לב, שימו לב, שימו לב. תראו, תראו, תראו מה הולך פה. תראו, תראו, פשוט תראו. תראו איזה בצק דק, תראו כמה בשר בפנים. מה צריך יותר מזה? באמת, מה צריך יותר מזה? קצת נרטיב בפנים. ניקח, בוא ניתם קודם מהמרק. הו, איזה חם, אבל רגע, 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 רגע. אני מתלהבת. אוקיי. זה מדהים. המתקתקות של הדלת ביחד עם הדלורית שמוסיפה את המרקם, המרקם כזה, יותר רך כזה, יותר נימוח. זה טעים בטירוף. בוא ניקח מהקובה. והקורקום שצבע קצת את הקובה, את הבצק של הקובה, בצהוב. זה מדהים. אבל עשו, יש לכם עכשיו הצבדות ממש קשה אם להכין קובה סלק או קובה דלת. זה ממש התלבטות קשה. אני אוהבת את שניהם. אין לי איזה אחד שהוא מועדף. כולם היו ילדיי. אבל אם הכנתם עד עכשיו סלק, תנסו להכין את הקובה דלת עם המרק דלת. אתם תעופו על זה, תעופו על זה. יאללה חברים, תהנו לכם מהקובה. אני מחכה לראות הרבה תמונות של קובה דלת, תשלחו לי. מאוד מקווה שנהנתם. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו, וגם של הקובה, עצמו נמצא באתר. זהו, תירשמו ביוטיוב, בפייסבוק, לאינסטגרם, להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי, אני הולכת פה לחסל לי פה, זה חבל על מה. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.